מה אתה עושה? לא, אל תצלם, לא, לא. שלום, גם אין לו פרק של באופן לא מביד, ולא יצאתי מהארון, פשוט לקחתי בגדים משם. אוקיי, אז הסרטון הזה אני רוצה להודיע לכם על משהו מאוד מיוחד שמחכה לכם בחנוכה. מה זה היה? Game on! בדיוק. Game on, כמו שנה שעברה, למי שזוכר, ולמי שלא היה, אז עכשיו יש לכם את ההזדמנות להכיר את זה. זה בעצם כנס גיימינג. אז מה יהיה בכנס הזה, איפה זה יהיה, באיזה שעה, כל הדברים האלה שאתם רוצים לדעת ולא יודעים, תראו את זה בפרק הבא, יאללה ביי. לא, סתם. אז ככה, הגיימון התרחש ב-10 לדצמבר, או 10-12, למי שלא יודע, חודשים כמוני, כי עכשיו ראיתי את זה בפלאפון, אני לא זוכר מתי זה 12 ו... איפה זה יהיה, דני? במרכז הבומה, בגני התקווה. נכון מאוד. כניסה תעלה 40 שקלים, וזה לא הרבה בהתחשבות שהולך להיות שם מאוד כיף, אני מאוד ממליץ ללכת לזה. אני הייתי שם שנה שעברה, הצטלמתי איתכם, גם דני יהיה שם, דרך אגב, פה מאחורה, אני תגיד שלום. שלום. אמר שלום. הצטלמתי איתכם, נתתי לכם חתימות, אכלתם איתנו פיצה, דני כועס מאוד שגנבתם לו את הפיצה, אז אל תגנבו לו את הפיצה השנה, כי הוא הולך להתעצבן. ומה הולך להיות בכנס הזה בעצם? אין לנו עדיין תוכניה מפורטת, היא תצא בקרוב, אז בבקשה להיות מעודכנים בפייסבוק ובטוויטר, אוקיי? שזה הכל בדסקריפשן. יודעים אבל שיהיה תחרויות וכאלה. אנחנו הרצאות. כאן, כן, יהיו תחרויות, יהיו הרצאות. יש תגש כנסי גיימינג. יש כנסי גיימינג. דברים מדויקים אנחנו לא יודעים עדיין, התוכניה תצא שבוע לפני הכנס, אם אתה טועה. אבל מה שאנחנו כן יודעים שיהיה, ואנחנו רוצים שתדעו שיהיה, זה פאנל יוטוברים, שאני ודני הולכים להיות שם, ביחד עם הרבה מהיוטוברים שאתם אוהבים. בנוסף, לפאנל יוטוברים הולך להיות שם משהו מאוד מיוחד, שאני הולך להשתתף בו, ותוכלו למצוא את זה. זה משהו שקשור לפרלמנטום, אני לא רוצה להגיד מה זה, אתם תבינו את זה, שתלכו לערוץ של הפרלמנטום, שנמצא כרגע על המסך. תלחצו על המסך, תגיעו לערוץ של הפרלמנטום, יותר נכון, לסרטון הספציפי הזה בערוץ של הפרלמנטום, ותבינו מה ההפתעה שמחכה לכם בגיימון. וזהו, אין יותר מה להגיד, כי אנחנו לא יודעים מה יהיה. כמו שאמרתי, תתעדכנו בפייסבוק, בטוויטר, תעקבו, תנו לייק, וזהו. כל הפרטים, הכתובת, השעה וכל זה, יהיה כרגע בדסקריפשן. האתר גם. קרוב כל בדסקריפשן. אז כל הפרטים שתרצו לדעת, במקום לשאול מיליון שאלות בתגובות, פשוט תקראו את הדסקריפשן, ושם יש את כל הפרטים שאתם צריכים לדעת על הגיימון. וזהו, מקווה שנהנתם. אני אחזור עכשיו לבית, ויאללה, נתראה בפרק הבא, יאללה. נתראה בגיימון. יאללה ביי. Thank you.